אז בואו נתחיל בכל זאת לעשות איזה פתיח פה לשיעור הזה, לסדרה, לשיעור. הנושא שאותה אנחנו לומדים, כפי שהופיע במערכת, זה יסודות של שלום בית. כן? כלומר, אנחנו ננסה ללמוד את הסוגיות המרכזיות שנוגעות לשלום בית. כלומר, לאפשר את המציאות הזו של איש ואישה יחדיו, שחיים יחדיו, שנפגשים מדי יום, שמפגישים מדי יום שתי עולמות כל כך שונים, עולם האישה, עולם האיש, גבר, אישה, זכר ונקבה. כן? מסתבר שהדבר הוא לא פשוט, למרות שהוא הכרחי, וזה למדנו בסדרה בזמן הקודם, כן? כמעט 60 שיעורים, למדנו על הטבעיות, נקרא לזה כך, וההכרח והצורך העז של החיבור בין איש ואישה, אבל מסתבר שגם שאחרי שאיש ואישה מתחתנים, הנישואין עצמם זה כמו לחזור לאטמוספירה. זה שהחללית היא נכנסת לאטמוספירה, יש חיכוך וחום גדול. חום, יש גדול, חיכוך, כן? המפגש הזה, כן? לא יודע, תקראו לזה ירח דבש, שיבת ימי המשתה. ברגע שזה חולף, אנחנו יורדים לקרקע המציאות, ואז הייתי אומר, נעלמים הזרמים החמים של החשק, של הקרבה, הזמינים, נקרא לזה ככה, ואז צריכים להתחיל לגלות את הקשר בינינו יותר מן המעמקים. אנחנו צריכים לחשוף יותר נקודות השקה בינינו. בעוד שבזמנים הראשונים נקודות ההשקה נגרמו בעיקר על ידי הטבעים, כן? המשיכה הפיזית, החידוש המרענן, האוכל הטעים שמכינה, כן? יש רצון טוב כזה ואחר. הרי כל אלה הם קצרי מועד, הם חולפים בזמן מסוים, ואז הם נותנים מקום לבירור עמוק. מה לי ולך? הרי את מחודשת לי. כלומר, אדם, הייתי אומר, צריך להתחתן עם אשתו כל יום. אדם צריך להתחתן עם אשתו כל יום. כל יום הוא צריך לשאול את עצמו את השאלה, האם זו אשתי? האם אני רוצה בה? והתשובה, במקרה הטוב, כן. למה? אבל לא מאותה סיבה של אתמול ושלשום. כן? כי אתמול נורא נחמד היה איתה, כי הכינה לי פיצה, כי הכינה לי ארוחת ערב. אבל היום שהיא לא הכינה לי, למה היא עדיין אשתי? שאלה מעניינת. יש טעם לשאלה הזו. אני חייב לומר לכם שככל הנראה הרבה ממקרי הגירושין נגרמים כתוצאה מזה שאדם בעצם לא יודע, כן, מה בעצם, מי זאת האישה הזו שחיה פה? מי זאת? מה, זו אישה, זו האישה שעמדתי איתה מתחת לחופה? האישה הזאת שלא יכין לארוחת צהריים, שלא יכין לארוחת ערב, שלא עשה את רצוני, שלא יציע את מיטתי, שלא הסכימה להוצאה כזו או אחרת שרציתי לקנות, זו אשתי שעמדה מתחת לחופה? שאין לו את היכולת להשיב על השאלה הזו, שהוא לא מוצא... צריך רק שנייה, שהם יכולים לדבר קצת בריחוק, פשוט זה... בעדינות... והיה צריך להציע להם, עושים פה דלתות פנדור. יש דלתות שהן ממש אטומה, אבל זה נכנס דרך הקירות גם. זה לא רק הדלת, אבל הדלת יש דלתות כאלה שבולמות 95% מהרעש. פנדור קוראים לזה. טוב. אז מה שרוצה להגיד הוא, כל מה שאנחנו נלמד פה, שקשור לסוגיה הכללית של שלום בית, הוא למעשה חושף לפנינו, מלמד אותנו, את הכלים המדהימים שמאפשרים לנו להתחתן כל יום מחדש. אין דבר סוף. כן. אולי מישהו בחוץ יחזיק את הדלת. אתה יכול לשבת שבעה מזרחית פה, מאור. אתה רוצה לשבת? הנה, הוא התנדב לשבת שם. מה זה? מה יש? אבל אין נבב. יש את זה, אבל אין את זה.
אז לא סימון שפץ פשוט. אולי שכחו את הקטע הזה. אז אתה תגיד מאור לרבי ניסים, תגיד לו. שחסר המכה בפטיש, חסר. גמר מלאכה. טוב, אז זה העניין. ואנחנו פה, כן, כפי שאמרתי, כבר שלא יהיו הפרעות יותר, אבל כפי שניסי לומר, כן, כל מה שנלמד פה, תהיה סדרה אולי של 20 או 30, יכול להיות יותר שיעורים, זה למעשה כלים רבי עוצמה, כדי לחשוף את האהבה ואת הקשר הנפשי בתוך עלילות הנישואים. ועלילות הנישואים הן רבות ומגוונות, מפתיעות, מטלטלות, ומי שלא יבוא עם כלים הוא כאדם שהולך במדבר סהרה בלא מים. אחרי זה נמצא כבר את הזוגיות הזו, את השלד שלה, כן? אפשר לראות לפעמים כל מיני שלדים של בעלי חיים במדבריות הגדולות, כן? אפשר לראות איזה, כן, כל מיני שלדים כאלה של בעלי חיים שמתו בחום. זה פחות או יותר מה שנשאר מזוגיות, שיוצאים אליה לא מוכנים, בלי הכלים של בירור אהבה, מהי. זה הדבר שאנחנו מתחיל בו. בלי לברר מה זה סבלנות, מה זה הקשבה, מה זה הדדיות, מה זה כבוד הדדי, מה זה... אם לא מבררים את הדברים האלו, שום דבר לא מובן מאליו, צריך לדעת. הדבר היחידי שמובן מאליו, סליחה שאני אומר את זה, הדבר היחידי שמובן מאליו, גם אלו שזכו לבלות בעולמה של תורה חצי שנה בשנה, הדבר היחידי שמובן מאליו שאדם הוא אנוכי. ובמצבים שאדם צריך להכריע בין טובת הזולת לטובתו, גם שמדובר בזולת שאשתו, למרבה הפלא, הרבה פעמים, מרבה הפלא במרכאות ובלי מרכאות, אנחנו נוטים להכריע לטובתנו. הזמן שעכשיו אני צריך לוותר כדי שאשתי עכשיו תוכל ללכת לחוג, כן? וכן הלאה וכן הלאה. לא תמיד אני מכריע לטובתה. ואם אני מכריע לטובתה, לפעמים אני עושה זה במשיכת כתף. אם אני לא אבין מה זו אהבה, אם לא נעבור, כן? אני בחרתי פה פסקאות מאוד מסוימות בנושא רחב ידיים, כן? עוד רחב, אני ממש בחרתי פסקאות מסוימות, כן? אבל אם לא נלמד את החוד הבסיס של מה זו אהבה, ולא נכוון לה, בשעת מעשה, מכוון להוציא זה לפועל, את ההגיונות האלה של אהבה, אין על סיכוי. אנחנו נמצא מהר מאוד שאנחנו מאוד אנוכים. ומי טובים השניים מן האחד, נגיע לטובעים השניים מן האחד בתו, בתו, לא בתת, בתו, טובעים השניים מן האחד, מלחמה בלתי פוסקת על מרחבים של זמן ומקום ותשומת לב, ובשלב השלישי, טובעים השניים. זה כבר בטט, זה כבר טובעים ויורדים במצולות, הזוגיות יורדת למצולות. לכו תבדקו בדיוק בתיקי הגירושין, כן? צערנו הרב, ארכיונים שלמים, טוב שעברו כבר למחשוב, איפה היו שמים את כל התיקים האלו? 33.3% גירושים, זה פשוט לא היו בגוש דן, אני מדבר. בארץ ישראל בכלל, כל ארץ ישראל כולם, מוצא יורד בגלל, הרבה בגלל הדתיים, ולא רק, אבל 33% ויותר. פסיק 3 או אפילו 5 בגוש דן, בין רמת השרון לראשון לציון. 33%. אם נמצא, אם חפש בתוך התיקים, חפש את הסיבה לגירושין, אנחנו נמצא מהר מאוד את הסיבות האלו. אנשים מיצו את המשיכה הראשונית, אין? ברגע שהמשיכה הראשונית נעלמה, אז נתגלו סלעי היסוד של השוני במני הזוג, השוני יפגיש התנגשות בבירור, אין כלים לבירור, דרך, הכל מתפוצץ. אנחנו לא רוצים להגיע מצב כזה לזוגיות. אז אם שאלתם עצמכם מה זה נוגע לרווקים, הנה התשובה. כדאי להתוודע על הנושאים האלו, כן, שהם גם טובים לתחומים אחרים אגב, אבל גם ההקשר הזוגי שלהם הוא דבר שכדאי, מה שנקרא יפה שעה אחת קודם. אז אנחנו מתחילים מאוד מאהבה. זה הנושא הראשון שאנחנו נעסוק בו, אהבה. Okay. מי שלא שמע, אני אשכח להזכיר, מחר אין שיעור, כי בימי עיון השיעורים לא מתקיימים כסדרם, כדי לאפשר לאנשים להשתתף בימי עיון. זה ההוראה במקום הזה. לא כך נהגנו בשנים שעברו, אבל קיבלנו נזיפה שאנחנו מפרים לתלמידים להשתתף ביום העיון. אז מה לעשות? בימי עיון אין שיעור. מחר אין שיעור.
יום רביעי, זה נושא אחר גם, כן? שימו לב במערכת שמה, גם נושא חשוב ויסודי מאוד, אני ממליץ לכם לפחות לנסות, כן? למרות שזה לא נשמע פיקנטי אולי, כמו שזה, הנושא הזה מופיע במערכת, אבל הנושא הזה שיום רביעי הוא נושא מאוד חשוב, והייתי ממליץ לנסות אותו. אין שום בעיה אם תחליטו שזה לא מתאים, אז אני אשאר עם תלמיד אחד, שניים, זה גם סדר. אבל לפחות תנסו גם את השיעור של יום, של יום רביעי. בואו נתחיל. האוהב את אשתו כגופו, והמכבדה יותר מגופו. עליו הכתוב אומר, וידעת כי שלום אוהליך. פה אנחנו נפגשים, כן? אלו דברי חז"ל, מאוד מאוד קצרים ומתומצתים, אבל למעשה הדברי החז"ל אלו, יש בהם אנרגיה אטומית אינסופית. הם למעשה מתמצתים לנו את כל הסוג, את כל הסוד של הזוגיות. אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. מה יש כאן בעצם? אהבה, כמו שנראה את זה יותר בפירוט, אבל כבר נזכיר את זה עכשיו. כן? דברי חז"ל האלה אומרים לנו, שאדם, במקרה הזה גבר, צריך להגיע למצב או ליחס נפשי כלפי אשתו של אוהבה כגופו ומכבדה יותר מגופו. מה שמענו כאן? לפני הפירוט של ההבדל בין כבוד ואהבה, כן? מה זה, כן, מה זה מורה ההדרכה הזו? בעצם אתה לא יכול להגיע למערכת יחסים יציבה עם בת זוג אם אתה לא אוהב ומכבד. מילים אחרות, נותן. יסוד הנתינה. וזה נכון לגבי כל מערכת יחסים. כל אחד מאיתנו יש לו איזה חבר. שאל את עצמך, מה נתת לחבר ומה לקחת? מה הכבוד כלפיו? כן? מה הכבוד ומה אהבה כלפיו? כמה אתה, הנתינה שלך מתבטאת ביחס למציאות החומרית של הזולת, וכמה הנתינה מתבטאת ביחס למציאות הנפשית רוחנית שלו, להבין אותו, לחוס על רגשותיו, להקשיב לדעותיו. אתם כבר שומעים את החילוק פה, בדברי חז"ל אלו, בין אהבה וכבוד. אוהבה כגופו, שהוא דואג לצרכים החומריים שלה, לפחות כמו שדואג לגופו, אבל מכבדה יותר מגופו. כלומר, הוא כבר מבין שאשתו זה לא רק צרכים גופניים שלה, יש לה גם צרכים נפשיים ורוחניים. הוא מתעלה לאזור נתינה שהוא כבר נתינה נפשית ורוחנית. לא רק שערה. לא רק שערה, אלא כסותה ועונתה. זאת אומרת, זה שלוש ביתים של נתינה, לא ניכנס אליהם כרגע. אבל מה שכתוב בכתובה, שערה, בתורה, שערה כסותה ועונתה לא תגרע, זה התייחסות למכלול הצרכים של האישה, הפיזי, הנפשי ורוחני. לא ניכנס לזה כרגע. אבל זה העניין של כבוד ואהבה. אוהבה כגופו, זה מתייחס ליכולת ולרגישות שלו ביחס לצרכים הגופניים, כמו גופו. כך, גופה. גוף זה לא דווקא גוף במובן. זה צרכים שהם נוגעים יותר לקיום המיידי שלה, אבל מכבדה יותר מגופו. זאת אומרת, הוא לומד לתת לה יחס אל החלקים היותר מעולים שבה, אל חלקי האישיות שלה, אל הצרכים הפנימיים שלה, הנפשיים שלה, הנתינה שלו. היא הולכת ונעשית לנתינה שמוציאה מן הכוח אל הפועל את האישה. בהתייחסות שלו. אנחנו נראה את זה, אני לא נעריך בזה כרגע. אני רק רוצה שנראה איך בתוך מאמר חז"ל הזה כבר מונחים כל היסודות של המאמר הזה, שעכשיו ילך ויתפרט, אידך זיל גמור, כן? האוהב את אשתו כגופו, והמכבדה יותר מגופו, עליו הכתוב אומר, וידעת כי שלום אוהליך. מה זה כי שלום אוהליך? בסוג האהבה כזה, הניגודים הופכים להיות ניגונים. זה נקרא שלום אוהליך. זה לא שכאשר אתה מתנהג ככה לאשתך, אז היא כבר יותר, זהו, היא כבר לא תעשה שום דבר שירגיז אותך, היא אפילו לא תביע את הרצונות שלה, זה כל כך רוצה לעשות לך נחת ולרצות אותך לטוב שלך, שהיא פשוט תמחוק את אישיותה. ממש לא. ממש לא. אם אתה מכבדה יותר מגופך, היא תרגיש חופשייה מאוד להביע את האישיות שלה.
אפילו בדברים שהיא שונה ממך. אבל אתה הכשרת את עצמך לראות את השוני הזה ואת הניגוד הזה כדבר משלים. זה נקרא כבוד. זה נקרא כבוד. וידעת כי שלום אוהליך. מה זה וידעת וכי שלום אוהליך? זה לא ידיעה שכלית. זה ביטחון גמור. מי שמגיע למערכת יחסים כזו של אהבה וכבוד כלפי האישה, הוא יודע שלא משנה איזה פן באישה יופיע. זה יכול להיות פן משונה, זה יכול להיות קפריזות, זה יכול להיות שגעונות, זה יכול להיות דברים. לעולם הוא יורד לסוף דעתה. הוא מכבד את ההתנהגות. גם אם זה התנהגות של מצוקה, הוא נותן לזה מקום. כי הוא כבר נמצא בשיח עם העולם הפנימי שלה. ואם אתה בשיח עם עולם פנימי, כל פעולה אתה מפרש על דרך של משמעות פנימית. גם כאשר היא תיקח את הכוס ותשבור אותו בזעם, הוא מחבק אותה. כי נשמתה היא שברה את הכוס. זה לא היא שברה את הכוס. זה שבירת הכוס, זה לא מצד היצר הרע, זה לא מצד הרע. זה מצד מצוקה כלשהי. זה איזה צורך בהתחשבות בה, באיזה הבנה. שהיא שוברת את הכוס, הוא מתמלא יותר באהבה, הוא מתמלא אליה. אני רואה את הנכד שנולד לפני 3 שבועות, עכשיו נמצא אצלנו בבית. איך שהוא צורח, וואו, וואו, שהוא רעב. האמא שלו יותר אוהבת אותו שהוא צועק. כן? יש לה הזדמנות להטיב לו. שהוא צועק, כן, הוא רעב. בעצם זה אכילה רגשית. הוא גם רוצה להרגיש יותר קשר לאמא. כן? כל כך משתוקקת להעניק לו, כן? גם את המזון וגם את האהבה הרגשית. היי, שהוא צועק, היא כל כך מתמוגגת מאושר. איזה יופי זה. וידעת כי שלום הולך. אבל זה לא אמור להיות רק שהתינוק הוא בן 3 שבועות. זה אמור להיות גם מנער מתבגר שעושה לנו את המוות. אם באמת אתה באמת מכבד אותו, כן? אתה יורד לעומק. ההבנה שבעצם כל מה שהילד עושה, זה הכל נובע בסופו של דבר מסיפור לידת הנשמה שלו. אז נכון, זה לידת הכוז. זה לא תמיד פשוט. השאלה, מה נקודת המוצא להתנהגות שלו בעיניך? אם לא גילית את העולם הפנימי שלו, קרי, כבוד, אם אתה לא מבין שהנער הזה הוא נשמה, אז ודאי שההתנהגות שלו תרגיז אותך מאוד מאוד. אותו דבר עם אישה, והאמינו לי, אישה יכולה לשגע בן אדם. ההתנהגויות של אנשים זה התנהגויות שמי שלא יורד לעומק ההבנה של נפש האישה, לא מבין את ההיגיון שבהתנהגות הזו. לא מבינים את היופי שבשיגונות האלו, לא מבינים. לא מבינים. פשוט לא מבינים. זהו. אז פירשנו פירוש ראשוני את דברי חז"ל אלו. אני חוזר על המשפטים, בואו נמשמש את האותיות האלו, עוד פעם את המילים הנפלאות האלו. אוהב, זה כתוב, כן? זה הפסוק הזה מובא מספר איוב. המקור, כרגע אין לי אותו פה, המקור, אוהב את אשתו כגופו, אני לא זוכר מאיפה זה. כן? אוהב את אשתו כגופו, והמכבדה יותר מגופו. עליו הכתוב אומר, כן? וידעת כי שלום הולך. מה זה עליו הכתוב אומר? מי מכריז עליו את הדבר הזה? הכתוב. מה זה הכתוב? ריבונו של עולם. כן? אמנם פה מדובר על איוב, זה מדרגה של רוח הקודש, זה לא נבואה, זה רוח הקודש, איוב, כן? כן? רוח הקודש מדרגה גבוהה, אבל רוח הקודש זה כאילו מפי השם עצמו. הקדוש ברוך הוא מעיד, כי שלום הוא עליך. אשרי מי שהקדוש ברוך הוא מכתיב עליו, וידעת כי שלום הוא עליך. טוב, אהבה, יש שאלות עד לכאן, אם יש איזה שאלות, כן, שנוגעות ממש לעניין, כן? כדי שלא נצא מכאן עם מושגי יסוד לא מובנים די צורכם. אם יש שאלות, זה הזמן לשאול. כרגע סיימנו את המאמר הזה, אפשר נכנסים לבירור מושג האהבה, אז מי שרוצה לשאול, ישאל, כן? יחס בקיצור בצורה עניינית, כדי שאוכל להמשיך, כן, בבקשה. כן, אהבה בדרך כלל, שאלה מצוינת, בדרך כלל שאנחנו שואלים מה זה אהבה, אנחנו בדרך כלל נלך דווקא ליחס פנימי ועמוק, נכון? אבל כשאהבה היא מופיעה עם כבוד, אז אהבה היא מתייחסת לצרכים החיצוניים והכבוד לפנימי. כשאהבה מופיעה בפני עצמה, אז היא מתייחסת לפנימי. כן? זה עקרון ידוע, שמילה מתפרשת ביחס למילה המקבילה לה. אם שתי מילים כאלו מופיעות כאן, שתי מילות ערך, אהבה וכבוד מופיעות ביחד,
אנחנו מפרשים את האהבה ביחס לגוף, כמו שחזל עשו, אוהבה כגופו, ואת הכבוד ביחס לנפש. מקום שאהבה מופיעה לבדה, שם בדרך כלל משמעותה תהיה פנימית יותר. זה, כך קובע את הכלל הזה, קובע המלבים, בפירושו, בספרו הכרמל, כן, כך הוא קובע, שמילים, מילים הרבה פעמים, פירושם הוא תלוי, באים מופיעות לבדן, או שמופיעות מגבילות למושג אחר. שאלה מצוין. כן, מצוין. נמשיך. אהבה היא היסוד לחיים המשותפים. דיברנו על זה. כן? דיברנו על זה. פה אגב, אהבה היא לא מפרשת, היא לא מתאמצת לפרש את דברי חז"ל כפי שאנחנו פירשנו. פה היא מדברת על אהבה כבר במובן של כבוד, במובן פנימי, כן? אז לא יתבלבל. כאן, כשהיא מדברת על אהבה, היא מדברת כבר על ההיכל הפנימי שלה. אהבה, היא כוללת פה את הכבוד. בסדר? נפרדנו מהחילוק שבין אהבה וכבוד. כרגע, בכל מקום שתופיע, זה כתבה את הספר הזה, זה ספר שלם, נישואין משימה, כתבה אותו רבנית סימה בצרי. הבאתי פה פסקאות חלקיות מאוד מפרק שנקרא אהבה. כן? זה אולי שליש מהפרק. מכרתי פסקאות מסוימות שמספיקות לנו. כן? וזה, שהיא מדברת על אהבה, כרגע כבר מדובר על חיבור שבין אהבה וכבוד. כן? זה היחס בשלימותו, במלאותו, גם לצד הפיזי וגם לצד הנפשי רוחני של אישה. זה חשוב לדעת. כן? אהבה היא היסוד לחיים השותפים. דיברנו על זה בהתחלה ואמרנו שבלי אהבה, כפי שתיארנו אותה עד עכשיו, כן? בלי אהבה אי אפשר להגיע בשום אופן לחיי זוגיות פוריים ומתפתחים. אי אפשר לדעת כי שלום הוא עליך. בלי אהבה, הניגודים מחסלים את הזוגיות. כי לאמיתו של דבר, איש ואישה, הם שונים מקצה לקצה. אין דבר באיש ואישה שהוא אותו הדבר. גם שהם חושבים אותו דבר על נושא מסוים, כן? גם שהם חושבים, גם שיש להם את אותה דעה על דבר מסוים, למרות ששניהם הגיעו למסקנה של כן, אבל היא אומרת הכן הזה מטעמה, מתוך מבנה האישיות שלה, והוא אומר את הכן הזה מתוך אישיותו הגברית. מה שנקרא בלשון הגמרא, גם שהיא מסכימה איתך, היא אומרת כבתך, אבל לא מטעמך. נקראים את הביטוי הזה בגמרא? כבתי ולא מטעמי. כלומר, היא אומרת בדיוק כמוך, אבל לא מהטעם שלך. אם אתה תחקור למה היא אמרה את הדבר שהיא אמרה, אתה תגלה שהיא הגיעה למסקנה הזו בכלל מכיוון אחר. מתוך האישיות הנשית שלה, זה פלא, אחד הפלאים היותר גדולים. כן? לא נרד לעומק של הדבר הזה יותר מדי. מספיק שנבין את העיקרון. צריך להבין, גם שנשים מסכימות איתנו, הן מסכימות איתנו מתוך חלון אחר. כלומר, הן רואות את הג'ירפה, אבל מחלון אחר. היי, ג'ירפה! והוא אומר, ג'ירפה, אבל היא רואה אותה מחלון כזה, הוא רואה אותה מחלון אחר. למרות ששניהם פוסקים בוודאות ג'ירפה. כדאי לשים לנקודה הזו, יש להם השלכות מעשיות, כן? יש השלכה מעשית, כן, לעובדה שהמסקנות הן באות מהלך חשיבה אחר. למרות שהן זהות, הן באות מהלך חשיבה אחר. יש את זה השלכות לפעמים. לא מספיק שהסכמנו לתוצאה. לפעמים התהליך או ההליך הוא בעצמו נושא שבתוך הזוגיות יכול ליצור מתח אצל מי שלא מתמחה בכבוד ואהבה. גם כן. אבל בוא נשאר בעיקרון המנחה. וזה מילה, זה ביטוי, זה משפט מאוד חשוב. אהבה היא היסוד לחיים שותפים. בלי אהבה אין חיי שיתוף. אין טובים השניים מן האחד. אין טובים השניים מן האחד. לא ייתכן דבר כזה. זה לא טבעי ולא נורמלי שבני זוג, זה לא טבעי ולא נורמלי, שבני זוג יוכלו לחיות ביחד מבלי אהבה וכבוד. אדרבה, צודקים אלו שאומרים, על פי התרבות המערבית, שלהתחתן זה בעיה וזה לא טבעי לאדם. למה זה לא טבעי לאדם? לפי התפיסות החומרניות, תפיסות הנהנתנות, התפיסות של אני במרכז, למה זה לא טבעי? זה ברור, כי אם אני במרכז, איך ייתכן שאני אקריב כל כך הרבה למען אשתי, לצרכים שלה, איך ייתכן שאני אסעד אותה בחוליה, זה על חשבוני.
מה עושות נשים היום? ברוך השם שמדינת ישראל הממוצע לאישה זה כמעט 1:4. הממוצע הכללי, זה כולל את הדתיים גם. כן? באירופה, תלוי, גרמניה, בלגיה, כל זה. ממוצע של ילד לאישה. יש מקומות של 2. כן? במדינת ישראל הממוצע הוא 1:4. ובכל זאת? מה? כל אישה. בממוצע, אבל יש 4 ילדים לאישה. כן? זה יכול להיות גם בציבור הדתי, הממוצע הוא 6 ילדים לאישה. כן? תלוי גם איפה. בהתיישבות, 6 ילדים. כמעט כמו באפגניסטן. כן? שם זה 8. כן? מעניין, מעניין. כן? אבל בכל אופן, אבל תשימו לב. זאת אומרת, ההתייחסות שלנו לילודה, היא מאוד, לילודה, היא מאוד תלויה במוכנות שלנו להקריב למען אחר. לא ייתכנו חיים משותפים בין איש ואישה מבלי הבנה עמוקה של ערך ההקרבה והנתינה. אם אתה לא מלומד בנתינה, אם הדבר לא נוגע לנפשך, אתה לא תוכל לשרוד את קור ההיתוך של הניגודים שבתוך הזוגיות. החום בקור ההיתוך הזה לפעמים מגיע ל-3,000 מעלות. גברים יכולים להוציא נשים מדעתן, ונשים יכולות להוציא גברים מדעתם. במקום החם, באזורים החמים של הניגודים, זה יכול להגיע ל-3,000 מעלות ברמת החוויה הנפשית. זה, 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 בוא נעשה תרגום התנהגותי, שאדם חש את החום הזה, כן? שהוא מרגיש ל-3,000 מעלות האלו, כן? תעופי מהעיניים, את לא נורמלית. תעופי מהעיניים. אני רוצה להתגרש, לא יכול יותר. זה פחות או יותר השיח ששורר ב-3,000 מעלות, כן? ותאמינו לי, החום הזה הוא קיים מעצם המפגש בין איש ואישה. ולא משנה שהם עמדו מתחת לחופה, ולא משנה שהייתה עליהם משיכה בהתחלה, ולא... אני אומר לכם, הזוגיות משילה את כל הבחינות החיצוניות האלו, מתרגלים וכל הדברים הנחמדים והנעימים, ואז, מתחיל באמת להיבחן היכולת שלך להיפגש עם השלמה אמיתית, לא רק החשק הטבעי להיפגש עם גופה. זה דבר טבעי, להיפגש עם הגוף. זה דבר טבעי, לאכול את האוכל שלו, כך טעים, ללכת לטייל, כך נחמד, שבא לי, במיוחד שבא לי. אבל אתה מתחיל להיבחן מה אתה עושה, ומה אתה מוכן לעשות למרות שלא בא לך. לא בא לך רוחנית לשמוע את דעתה, לא בא לך נפשית להתמודד עכשיו עם הכעס שלה, ולא בא לך פיזית עכשיו ללכת איתה לאן שהיא רוצה ללכת. מה אז קורה? בלי אהבה, לא יתחבר. כן. מה עם אותם חיכוכים שהם מגיעים לשים על השלום? מה עם אותם השוני שגורם מספיק שאתה עכשיו צריך לעשות לחתונה. יוצאים לחתונה. והחופה היא בשעה 7. ובשעה 6 היא עדיין לא החליטה עם איזה בגד היא יוצאת. והיא עוד דורשת ממך שאתה תהיה זה שמחליט על הדבר. איך זה ואיך זה? לא, זה בסדר, מה שיפה. לא, אל תגיד כזה, זה די חובה. איך זה, זה מספיק, אתה אוהב את זה? כן, אני אוהב את זה. לא, אל תגיד זה בשביל ללכת. בסדר, לא, לא נחר, בסדר. אני רוצה ללכת. טוב, את יודעת מה, בואי תנסי, תנסי לשים משהו אחר, אולי את רוצה להראות לי משהו אחר. כן, טוב, אני יוצא. תקריא לי שאת מוכנה, בסדר? טוב, 5 דקות וזה, אתה יכול להיכנס. איך זה? אני לא רואה הבדל גדול בין הקודם לבין זה. לא דווקא, חשבתי שיהיה הבדל. אז מה זה שווה לי שאתה לא רואה הבדל? אז יודעת מה, אולי תשים מטפחת אחרת וישנה את הכל עם מטפחת אחרת? טוב, עושים מטפחת אחרת. טוב, מטפחת אחרת. יודעים, יש כל מיני קשירות מאוד מעניינות, נכון? אז היא מורידה את המטפחת, אני חושב את הקשירות, זה קשירות. אחרי 5 דקות, אפשר להיכנס. וואי, שילוב מהמם. פשוט מהמם. יופי, יופי, יופי. אתה שמח באמת? שמח? כן, זה כל כך יפה, כל כך מכבד אותך, כל כך נפלא. טוב, יאללה, אני מגיע. בקיצור, עוד משהו, מכבים את האור, סוגרים את הדלת האחורית שם ביציאה למרפסת, צריכה לזכור את כל זה. אוי, רגע, לא שם משהו על אש. וואי, וואי, תחס שם משהו על אש, אש קטנה. כשנחזור, זה כבר ירח, כן, ממש כזה. היא שם משהו על אש. יוצאת, אוי, שכחה בגלל. עולה לזה בשעה 6:30. החופה בשעה 7:15.
כך כתוב. אבל אתה יודע, אתה יודע, בחתונות יהודיות, 7:15 זה 8. היא סומכת על זה. וככה אתם יוצאים, ובדרך יש פקקים, אתה לחוץ רצח, ואתה עכשיו רוצה לומר לה שבגללה, עכשיו אתה לחוץ, ואתה לא יודע אם תגיע בזמן. ואם בכלל נתגשמה נבואת הזעם שלך, והגעת ממש בברכה החמישית, מהשבע ברכות, אתה יודע מה, הולך שם? בחתונה, בנסיעה חזרה, בימים שיבוא אחרי זה, אם אתה לא יודע מה זה אהבה, מה זה אהבה וכבוד, אם אתה לא מבין את נפש האישה, כן? אתה לא מבין את נפש האישה. הרבה יותר חשוב לצאת ידי חובתה, מאשר לצאת ידי חובתו של החבר שלך, שעכשיו מתחתן הערב. הרבה יותר חשוב לעשות את המהלך ואת המסע הזה עם האישה. איתה אתה מתחתן עכשיו, הרי את מקודשת לי בנסיעה הזו לחתונה. כן? עם כל הכבוד לחבר שלך. מי שלא מבין את הנקודה הזו, אין לנו מושג אירוע כזה, מה הוא יכול לחולל. זה ימים של כאב, של צער, של התנגשויות, של אלבונות, דברים קשימות. יש גברים שמגיבים, יש גברים שמגיבים על זה בשתיקה והתכנסות, נכנס למערה של השבועיים. יש גברים, תלוי לפי מבנה הנפשי, מגיב באלימות מילולית, מילולית. אלימות מילולית, מתחיל להזכיר לדברים מן העבר, מגנה אותה. יש נשים שמגיבות בתוקפנות, יש נשים שמגיבות באלבון צורם, אז, כן? נעלבות מאוד, כן? אחרי זה לך תקן את המצב הזה. אתה יודע איזה ענווה אתה צריך כדי לבקש מן הסליחה? אתה יודע איזה ענווה אתה צריך? להיות בעל מידות כדי להפוך את כל השבר הזה ליתרון, להפוך את זה להישג של תשובה? כמה גברים מסוגלים עכשיו לבוא ולהפוך את כל הסיפור הזה ולומר? אבל אשמים אנחנו. כי לא ראינו בהתחננו של הנער אלינו. לא ראינו את המצוקה של האישה שהיא בוחרת הבגד, כמה זה חשוב לה, כמה זה בנפשה הדבר, אבל אשמים אנחנו, כן? גבר שהוא לא מלומד בזה, שהוא לא עובד על עצמו, קשה מאוד. קשה מאוד. כן, מי שרוצה לשאול שאלה, ראיתי. בסדר, ברור? אז בואו נראה לה. אהבה היא היסוד לחיים שותפים. רבות מדברים על אהבה, אך ספק גדול אם מבינים את עומקה ומשמעותה. פה רוצה להגיד כמה מילים חשובים, חשובות. לא נעריך בזה יותר מדי, כדי שנוכל להתקדם גם, אבל רבות מדברים על אהבה, אבל ספק אם מבינים את עומקה ומשמעותה. למה רבות מדברים על אהבה? איך אומר השיר? אומרים יש אהבה בעולם. למה מדברים על אהבה? כי בתוך תוכו של האדם, מצד נשמתו, הוא באמת רוצה לחבר את ההפכים. חשוב על זה קצת. בתוך תוכו של האדם, מה כל אדם מאחל לעצמו ולעולם כולו? שלום. שלום בין מי למי? ביני לבין שכני, ביני לבין אשתי, בין העמים. שלא יהיו עוד מלחמות, ולא יישא גוי אל גוי חרב. זה מה שמאחלים. עוד מעט ראש השנה, נכון? מה אנחנו נאחל? לעצמנו, לעמנו, לעולם כולו, שלום! שכל הניגודים בין הנצרות והאסלאם והיהדות, כל הניגודים בין אנשים, בין אומות, כל זה יעלה למקום אחד שנקרא שלום. שלום עולמים. זה מה שכולנו רוצים, צריך להבין. שאיש נכנס מתחת לחופה עם אישה, הוא באמת רוצה אהבה. השאלה למה הוא קורא אהבה, דיברנו על זה בהתחלה. כן? זה דבר מאוד מוזר. אדם שנכנס מתחת לחופה, הוא באמת רוצה אהבה. אבל הוא מדמה שאהבה זה אותה חוויה אקסטטית של מגע פיזי. זה אותה חוויה כשאמרתי ונעשה רצוני, שאשתי ססה כמוצאת שלל רב לעשות רצוני, כאילו אני מלך היושב בגדוד ואשתו משרתת אותו. כך הוא קורא לזה אהבה. מאיפה הוא שאב את המושגים האלו? לא יודע. מאיפה הוא שאב, כן? מאיפה הוא שאב את המושגים האלו? אבל עם המונח הזה של אהבה, הוא נכנס מתחת לחופה. כמה זמן מחזיקה האהבה הזו? עד הרגע שהיא תחליט לשים קץ, כן? איך אומרים? לשתלטנות הבלתי פוסקת שלך, כן? היא תגיד, עד כאן, גם לי יש חיים. עד לפה זה יגיע, כן? מה תעשה אז? מעניין. דיקטטור חמוד וקטן. מעניין, מה תעשה? מה תעשה?
ואמינו, אני כבר נשוי 38 שנה, אני התחתנתי, חתנתי צדקת, כן? אני צדקת, כן? זה כל מה שנשאר לי, זה באמת, באמת, כן? זה רק להתמודד עם ההבדל היסודי שבין איש ואישה. ברוך השם, כן? אבל גם זה ניסיון, כמה צריך לעבוד על המידות? רק על עצם ההבדל שבין איש ואישה. וזו אישה שמשתוקקת לעשות נחת רוח לבעלה, כן? והצרכים שלהם לא מועטים, אבל מבטאת אותם בצורה מאוד מאופקת ומאוד זהירה וכבוד עצום. ואם זה, זה גם כן לא קרה. אני מרגיש את זה. 38 שנה של עבודת מידות. מלאו לנו 38 שנה. בכבד סיוון השנה. 38 שנות עבודה. טבעיים? לא הבנתי את השימוש במילה טבעיים. מה זאת אומרת טבעיים? ודאי. זה לא קלה, זה מענגת. זה עונג. כן? הניגודיות נתפסת בעינינו כאתגר. שיש לך כלים, יש לך מסור ופטיש, ויש לך מסמירים, אז לבנות את השולחן זה אתגר. שאתה צריך לבנות שולחן בלי פטיש, בלי מסור, זה עבודת פרח. עבודת פרח. איך אתה תחתוך את העץ לשניים בדיוק? אתה מבין את הנקודה? זה בעיה. שיש לך כלים, זה ממשיך להיות מאתגר. זה עמל. אבל זה עמל מאוד מהנה. אתה מרגיש שמתוך העמל, המידות שלך גדלות. הפטיש גדל. המסור גדל. אתה מבין? ההתמודדות מעניקה לך יותר ויותר כלים. והקדוש ברוך הוא קובע את הניסיונות עד איזה עומק של ניסיון של שהייה בתוך הניגודים, הוא יכניס אותך. הוא יכול להחליט שעכשיו ייחשף ניגוד עמוק שלא הכרת אותו עד היום. לא הכרת אותו. לא הכרת באשתך את העומק הזה של ניגוד. פתאום זה מופיע בתקופה של חייה. היא פתאום רוצה ללמוד משהו שמעולם היא לא דיברה עליו. זה נראה לך מאוד מוזר הדבר שהיא רוצה ללמוד. אבל זה קו אופי שהיה חבוי בתוך אישיותה ולא הופיע. אבל שהילדים פרחו מן הבית, פתאום היא רוצה להיות. אתה בהלם מוחלט. אבל זה קו באישיות שלך. אם התרגלת בענווה, בתקשורת, בהבנה, כל הסוגיות שנלמד אותן לאורך הסדרה הזאת, אם התרגלת בזה, אתה מטה אוזן. ואתה אומר, וואלה, הפעם זו עצם העצמאי, כן. למרות שזה מוזר, לא התקלתי, אבל הענווה, ההקשבה שלך, מזהה שזה קו אופי שלה. וממילא, אין דבר יקר יותר בעיניי מאשר לאפשר לה את ההופעה של קו האופי הזה שלה. ואתה יודע מה? גם אם פתאום רוצה לנסוע להודו. או על איזה אי בודד ביוון, לאיזה חופשה של שנינו, כן? רוצה לנסוע לאיזה בודד. אסור. ברגע שהזוגיות היא טובה, אתה מבין שזה צורך שאין לכלוא אותו. צריך לתת לו ביטוי. גם נכון, אתה לא יכול להגיד לה, לא מספיק לך מלון פסטורל בכפר בלום? צריכים לנסוע ליוון? לא יודע, משהו בתוכי, אני רוצה לנסוע לשם דווקא. יש לך את כל הכלים להבין את הצורך הזה, להצדיק אותו, לאפשר לה למלא אותו, ולחזור, לתת לה לחזור למקומה, כן? לחזור למקומה, שמחה, שבעת רצון, מתמסר למשימות שלה. כן, ודאי. אז שוב, ככל שאנחנו יותר רוכשים כלים נפשיים, מידות, ככה הניגודים, כמו שאמרנו, אנחנו יותר לומדים להפוך אותם לניגונים. כן? דיברנו על הסולם המוזיקלי לא פעם. דיברנו על הסולם המוזיקלי. ככל שזה קומפוזיטור יותר טוב, אני יודע לעשות חיבורים יותר מפתיעים בתוך, כן? החומר הצלילי, כן? כן? אני יודע לשחק עם הסולמות, אני יודע לשחק עם המודוסים, כן? המודוסים, כל סולם צלילי, עם המרווחים השונים שבין סולם וסולם. אני יכול ביצירה אחת להשתמש, כן? עם כל המודוסים. כמה יש מודוסים? יש 7 מודוסים, כן? יוני, דורי, פריגי, לידי, מיקסולידי, אהולי, ו...
נו. הכחתי. זה חוץ מהמנורי והמז'ורי, שזה שני הסולמות הרגילים. ככל שאני קומפוזיטי יותר גדול, אני מסוגל להשתמש בחומר צלילי שיש בו ניגודים יותר גדולים. והמוזיקה היא מפתיעה, היא מדהימה. זה מה שקורה בסופו של דבר. התכונות האלו מאפשרות לנו לקחת ניגודים אדירים ולהצביע בעצם על השייכות המפתיעה והקומפוזיטורית שבהם, להפוך את זה למנגינה מפתיעה שאוזן לא שמעה מעולם. מנגינות מפתיעות. כן. יכול מאוד להיות שגבר, גבר מה שאומר, שהיה גבר, כן? איזה הוא גיבור, כובש תצרו. אם הגבר הזה באמת הוא גבר אוהב ומכבד, הוא יבין את המצוקה של אשתו, הוא יבין את המצוקה של אשתו, את הצורך שלה אפילו לפרוק עול, הוא ידבר איתה בנחת וישאל אותה, מה קשה לך? את צריכה בירור, אני מוכן לצאת איתך לכל בירור שתזדקקי לו, אולי זה מפתיע אותך. הסובלנות שלי, אבל זה שאת רוצה לבחון את גבולות הדעת ולהוריד מטפחת לפחות בבית או לחלל שבת באופן חלקי, זה לא מרתיע אותי. אני מכיר את האישיות שלך, אני מכיר את הטוב שלך, כן? צריך להכיר, לא סתם להגיד מילים. אדם שעבד על עצמו מכיר, ואני מבין את זה. יש פה קושי. זה לא שאת לא מאמינה בקדוש ברוך הוא, זה לא שאת אומרת, כן, הוא לא קיים וזה. יש לך קושי, יש לך צורך להביע רגשות מסוימות, שהרגשת לחוצה מדי. בואי נעבור לקהילה אולי מעורבת. נעבור לכפר אדומים. בואי נעבור לכפר אדומים. נעבור ליישוב אלון, נעבור לכפר אדומים. נעבור לקהילה מעורבת, נעבור לתקוע. בואי נעבור, ילך יותר חברות, אני מסוג מעט שונה. עלייך אני לא מבטר, אני מאמין בך. לא פחות מהקדוש ברוך הוא, אני מאמין בך. זה יכול להפוך את הקערה על פיה. יכול לדרדר. מה? לא, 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 לא. אם אתה איתה ואתה מבין, היא זקוקה להבנה. בזה שאתה מבין אותה, אתה מאפשר לה לעשות את התהליך. היא לא תצטרך להקצין. זה קיים גם בגיל ההתבגרות של ילדים. לפעמים הורים, תשימו לב, לא מבינים את הילדים בגיל ההתבגרות. הילד רוצה קצת עצמאות, אבא נלחץ. אז הילד בעצמאות שלו חשב ללכת מכאן עד כאן. אבל כשאבא מתחיל להתנגד, לא, בסוף הילד הולך לכאן. הוא הולך לסמים. הוא לא תכנן לסמים. ממש לא. הוא תכנן להגיע עד לפה. הוא אתגר את ההורים שלו. אבל ההורים שלו לא מבינים אותו. מתחילים לצעוק, ללחץ. כן? כן? אתה לא בסדר. מה עושה הילד? הולך עד לפה. הם עוד יותר צועקים. הולך עד לפה. והוא מגיע למקומות שלא רצה להגיע. וגם נשים לפעמים מגיעות למקומות שהם לא רצו להגיע. כי הגבר לא מגלה סובלנות, אכלה והבנה. אם יש הבנה, ההרפתקה הזו, אפילו מהסוג שאתה מדבר עליה כרגע, יכולה להיגמר בכי טוב. וגם היא תחליט בסופו של דבר לשנות קצת את צורת המטפחת שלה ולהוציא מפה משהו, או קצת להוציא פה. בסדר. בסדר גמור. בסדר גמור. היא לא מפריעה לי ללמוד תורה, היא לא מפריעה לי לדקדק במצוות, ממש לא. אבל אני צריך להבין אותה. יש פרטים פה לדבר הזה, אבל אני אומר לך באופן כללי, באופן עקרוני, אפשר למנוע. ויש זוגות נשואים באהבה גדולה. אחד הצדדים הוא דתי, והשני מאוד מאוד לייט. אבל הקשר מתבסס על הצפייה הפנימית שהוא מכיר אותה, היא משהו משהו, היא נשמה, היא בעלת מידות, היא אמא מצוינת, אישה נדרת. כן. אבל אנחנו צריכים לעצור. זה הבעיה. מה שהרצון חושק, הזמן חושק. נכון. אז לא הספקנו הרבה, אבל הנחנו כמה יסודות חשובים. בפעם הבאה אני מקווה שנתקדם קצת יותר. אבל לא על חשבון הבנת מושגי היסוד, כי זה מאוד חשוב. בכל אופן, הקטע הזה, כן, שאתם רואים על הדף, הוא נבחר מתוך פרק מאוד מאוד ארוך. אני בחר את הפסקאות התמציתיות כדי לא להאריך יותר מדי. בעזרת השם, אני מניח שאנחנו נוכל לסיים כל נושא תוך שבועיים, בצורה כזו להתקדם, להגיע לרוב נושאי היסוד,
ולהיות מוכנים כבר לזוגיות, ואז תבואו ותבקשו שידור, תבקשו שידור, אתם יודעים שאני גם עוסק בשידוכים, ותבואו ותבקשו שידור, שתרגישו מספיק בטוחים, כן? בעזרת השם, נעבור לפרק האיש מקדש. טוב, נצור כאן. אני מבקש דפים לאסוף ולהחזיר אותם לכאן, כי לא נוכל בכל פעם לצלם.